אז עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום למרינה מקסימיליאן, שאני מאוד שמחה שבאת לבקר אותי באולפן. תודה רבה, אני גם מאוד שמחה להיות פה ומאוד מאוד שמחה לשמוע על הבשורות החיוביות שקרו השנה באגף הירק רק. ושיקרו בשנה הבאה עוד כמה כאלה. אז אנחנו תמיד אומרים שאת אחת הזמרות והיוצרות האהובות עלינו כאן על צוות התוכנית. תודה. אז בואי נדבר קצת על השנה שלך, הייתה לך שנה מדהימה, הגעת לאלבום זהב עם האלבום הראשון, אלבום בכורה שלך, חשבת שתהיה כזאת פתיחה מדהימה? האמת היא שבכלל לא חשבתי לא שככה ואפילו לא חשבתי על זה, כי במשך כל כך הרבה שנים שקדתי יחד עם הצוות המסור שלי לגבי למצוא את הקול שלי ולמצוא את הדבר הזה שאני יכולה מספיק להזדהות איתו ולהתחבר איתו בשביל לקרוא לו האלבום הראשון ולהעניק אותו למאזינים שלי כדבר אמיתי ושלם ומגובש. כן. והתעסקתי בזה, התעסקתי ביצירה של זה, התעסקתי בזה שאני שמחה להעניק את החוויה לקהל שמגיע להופעות שלי כבר כמה שנים בלי אלבום, פתאום שיהיה משהו שהם יכולים לחזור איתו הביתה ולקיים איתו רגע פרטי ולא רק מולי על הבמה. אז התעסקתי בעיקר בזה ולא הצבתי לי בכלל מטרות שקשורות להצלחה או בקנה מידה של פופולריות, כי זה מסיח את הדעת. כלומר, אני אף פעם לא שואלת כמה אנשים קנו כרטיסים להופעה, ואני אף פעם לא שואלת כמה אלבומים קנו, ופתאום במהלך הדרך לקבל את הכיפים האלה מהחיים ומהקהל והחיזוקים האלה, זה מפתיע, מטלטל, אני חייבת לומר, אני אפילו לא התכוננתי לזה. וזה, באתי מתרבות, הרי חונכתי למוזיקה קלאסית. כן. ובתרבות שגדלתי עליה, האומנים שלומדים כבר מאות שנים, הם בעצמם לא קיבלו הכרה בחייהם. והזכות שיש לצפלון מבסוט כמוני לקבל הכרה בחיי מעט הרבה שאני עושה, זה פשוט תודה רבה לכל מי שאחראי לזה תודה רבה לך, את אחראית לזה עם הקול שלך בצד שלי. כן. פשוט זהו, תודה רבה, יש בזה באמת כל כך הרבה, כל כך הרבה גורמים יפים, ותודה לאל שיש מוזיקה שבטח בימים מבלבלים וקשים מאוד כמו שהיו לנו השנה, זה שיש לי את הזכות לעסוק בתחום שמחבר בין אנשים ומרומם את הנפש ומחיה את הלב והגוף, זו זכות אמיתית לגמרי. ומה האירוע המרגש שהיה לך השנה? שמי, היו לי כמה אירועים מרגשים וראשוניים מאוד. קודם כל באמת האלבום הראשון שלי שיצא, שכל חיי בעצם אני מחפשת אותו, ובמיוחד בשבע שנים האחרונות מאז שפרצתי לציבור בכוכב נולד. ואני עדיין עובדת עם אותו הצוות שבראשו נמצאת מירה ירדני. בעצם מצאתי את המשפחה המקצועית שלי והליווי והתמיכה שאני הכי זקוקה להם. אז יצא האלבום והצטרפו כל החומרים המוקלטים להופעות שלנו ביני לבין הקהל, והיו שתי הופעות בשוני, באמפי שוני, שבאחת ממרחתי את לוקוחות. כן. ובשנייה הרחנו את מרסדס בן. נכון, דיברנו איתך לפני ההופעה. תכף את תזכירי לי, זה כמו חלום כזה, הזמנים שלפני ההופעה. אוקיי, בטח אני נזכרת עכשיו בדיוק איפה הייתי ושהשולחן לידי הפריע לכם. נכון. עם האוזניה. במהלך אחת ההופעות בשוני, תמירה עלתה לבמה והגישה לי אלבום זהב, מה ששמרו ממני בסוד. זו הייתה הפתעה. זו הייתה הפתעה, לפי מה שאת מבינה, זה היה מאוד קל לשמור את זה בסוד, כי בשום שלב לא שאלתי מה מצב המחירות. אז זה גם מין הלם כזה שלא ציפיתי לו, ואני גם לא לגמרי יודעת איך להתמודד עם זה, כי משהו בגישה שלי הוא מאוד משימתי ומאוד הלאה, ואוקיי, מצאתי דבר אחד, אז דבר הבא, ואני עוד, אני שואלת המון את האנשים מסביבי, איך אני אמורה לקבל את זה, איך אני אמורה לקבל את זה כמשהו ש, מה זה אמור להיות בעצם הדבר הזה, החיזוק הזה, כי זה לא עכשיו לנוח ולטפוח לעצמי על השכם, כי החיים עוד מלאים בהישגים, אז אני עוד לא לגמרי יודעת איך לקבל את הדבר הזה. אני מרגישה ברת מזל בעיקר. לגמרי. הרגע הכי מרגש, לא יודעת להגיד לך, באמת היו כמה היו כאלה. כן, בסדר, אני מאחלת לך קודם כל שגם בשנה הבאה יהיו לך הרבה רגעים מרגשים כאלה, ושתמשיכי לרגש גם אותנו, ואנחנו עוד מעט נחזור ונדבר איתך, אבל עכשיו תשאירי לנו משהו. מה תשאירי? אני אשאיר לכם שיר מתוך האלבום שנקרא הוריקן. רגע אחד, אני עושה פה איזה שינוי טכני.
תודה על הסבלנות. שיר מתוך האלבום שנקרא הוריקן, והשיר עבר הרבה עד שהוא התגלגל להיות כפי שהוא באלבום ובעיבוד והפקה של אופר מאירי, שזו גם מתנה שנפלה על הישנה הזאת, למצוא בן אדם שנתחבר כל כך כן. בפן היצירתי. אז אני בעצם מבצעת לכם אותו, את הוריקן, כפי שהוא נכתב, קראו לו Take Me, והוא בסולם אחר, בסגנון אחר. בבקשה. יאללה. במצבו הגולמי. Take me as far as it can get, beyond the bricks of regret. Please take me to that place again. Take me where stiff becomes velvet, our clothes are soaking wet. Please take me to that place again, the place we all know that. Wow.